הקישור לשאלה נמצא פה למטה, בואו נתחיל. נתונה הפונקציה הזו, 2 מינוס x חלקי x מינוס 1 בריבוע. מיצו את תחום ההגדרה של הפונקציה. טוב, המגבלה שיש לנו פה, אנחנו לא רוצים שהמחנה יתאפס, ולכן תחום ההגדרה x מינוס 1 שונה מ-0. בסדר? אתם רוצים בריבוע שיהיה בריבוע, מי שמתעקש. נוציא שורש מ-0, x מינוס 1 שונה מ-0, x שונה מ-1, כמובן שאפשר לראות את זה בצורה כזו מפורשת, x שונה מ-1 כי הוא מאפס את המחנה. אנחנו לא רוצים שהמחנה יתאפס. סעיף ב', מצא את נקודות החיתוך של גרף הפונקציה עם הצירים. חיתוך עם הצירים, אז חיתוך, בוא נתחיל עם חיתוך עם ציר y. חיתוך עם ציר y זה נוח, כי מציבים x שווה 0. 2 פחות 0 זה 2 חלקי. 0 מינוס 1 זה מינוס 1, אבל לא לשכוח בריבוע. מינוס 1 בריבוע זה 1, יוצא 2 חלקי 1 שזה 2. כמובן שאפשר לקחת מחשבון להציב x שווה 0, וזה בסדר. אז 0 ו-2 זה החיתוך עם ציר y. נעבור לחיתוך עם ציר x. לוקחים את הפונקציה, משווים ל-0. מספיק לקחת מונה להשוות ל-0. ברגע שהמונה מתאפס, כל זה מתאפס. אז 2 מינוס x שווה 0. נעביר לצד שני, x שווה 2. אז לא להתבלבל, זה חיתוך עם ציר y 0,2, וזה חיתוך עם ציר x, יצא במקרה 2,0. אוקיי, מניח שבשלב הבא רוצים נקודות קיצון. מצא את האסימפטוטות של גרף הפונקציה המונחות לצירים. יש לנו אסימפטוטה אנכית, כן? זו. שהיא, איך אנחנו קובעים אותה? מה שמאפס את המחנה, ורק לצאת ידי חובה אני אומר לכם, ולא מאפס את המונה. בסדר? מה שמאפס את המחנה ולא את המונה. אז מה מאפס לנו את המחנה? x שווה 1 מאפס לנו את המחנה. ולכן יש לנו אסימפטוטה x שווה 1. אוקיי, לגבי אסימפטוטה אופקית. אסימפטוטה אופקית, אנחנו לוקחים את החזקה הגבוהה במונה אל מול החזקה הגבוהה במחנה ורואים מי שיותר גדול לפי זה קובעים. אבל בואו אני אפתח את המחנה למטה, את המחנה אני אפתח את הסוגריים, כי אני אצטרך את זה אחר כך לגזירה. אז x מינוס 1 בריבוע, אני יכול לפתוח את זה x בריבוע, נכון? נוסחאות כפל מקוצר, מינוס 2x פלוס 1. בסדר? אז אני כבר ארשום את המחנה ככה, את זה כבר לא נצטרך. זה x בריבוע מינוס 2x פלוס 1. מה החזקה הגבוהה במחנה? שימו לב, יש לנו שם במונה. יש לנו מינוס x בחזקת 1. לקחת אותו עם המקדם שלו. מה החזקה הגבוהה במחנה? x בריבוע. מה הכלל אומר? אם החזקה במונה קטנה מהחזקה במחנה, אז יש לנו אסימפטוטה y שווה 0. וזה בדיוק המקרה הזה. החזקה במונה קטנה מהחזקה במחנה, ולכן יש לנו אסימפטוטה y שווה 0, לא קשור למינוס. y שווה 0 זה ציר x, דרך אגב. y שווה 0 זה ציר x. אוקיי, אולי הגיעו סוף סוף נקודת קיצון? כן, לא. מיצו את תחומי העלייה והירידה של הפונקציה. בסדר? מצאו את תחומי העלייה ואת תחומי הירידה של הפונקציה. לא הזכירו פה נקודת קיצון, האם זה מחייב שאין נקודת קיצון? לא מחייב. בכל מקרה אנחנו עושים את אותה עבודה. איך מוצאים תחומי עלייה וירידה או נקודות קיצון וכאלה? גוזרים, שלב ראשון, משווים ל-0, שלב שלישי, טבלה. בואו נגזור, לכן פתחתי את המחנה, זה יותר נוח לנו לגזור בצורה הזו. f tag x שווה. מה הנגזרת של המונה? נגזרת של 2. זה 0 מינוס x, נגזרת של מינוס x זה מינוס 1. נגזרת של המונה כפול מחנה. מינוס 2x פלוס 1. פחות זה בנוסחה. עכשיו, נגזרת של המחנה כפול המונה. נגזרת של המחנה זה 2x מינוס 2. גזרתי את זה, 2x מינוס 2. כפול המונה. וכל זה חלקי המחנה בריבוע, איתו פחות נתעסק. בואו נפתח סוגריים, אנחנו נסדר את המונה בעיקר. אוקיי, ופה תיזהרו מהדבר הזה. אתם רואים שיש לכם מינוס, סוגריים כפול סוגריים? תחכו רגע עם המינוס. נפתח סוגריים, ובואו נפתח את הסוגריים האלה. אחר כך נערב את המינוס, כי זה עלול לעשות בעיות. שמתי מינוס, פתחתי סוגריים. 2x כפול 2 זה 4x.
2x כפול מינוס x זה מינוס 2x בריבוע. מינוס 2 כפול מינוס 2 זה, מינוס 2 כפול 2 זה מינוס 4, מינוס 2 כפול מינוס x זה פלוס 2x. וכל זה חלקי מכנה בריבוע, ברשותכם אני לא אתרח לכתוב אותו. עכשיו אפשר לפתוח את הסוגריים האלה, מינוס x בריבוע ועוד 2x, מינוס 1. עכשיו כל אחד יחליף סימן, זה פלוס 4x, זה יהיה מינוס 4x. זה מינוס כפול מינוס זה פלוס, פלוס 2x בריבוע. מינוס כפול מינוס, פלוס 4, מינוס כפול פלוס, מינוס 2x. וכל זה חלקי מכנה בריבוע. בואו נחבר איברים, כינוס איברים. מינוס x בריבוע ו-2x בריבוע זה x בריבוע. אני כבר ארשום את זה פה. זה x בריבוע. בואו נחבר את ה-x'ים. יש לנו 2x, ומינוס 4x זה מינוס 2x. ועוד מינוס 2x זה מינוס 4x. מינוס 1 ועוד 4 זה 3, ועוד 3. חלקי מכנה בריבוע, אני ארשום את זה כבר. תמיד שנייה קודם נגזרת ואחר כך לעבוד איתה. אז אמרנו גוזרים, משווים ל-0, אז זה השלב שנשווה ל-0. גם פה, אתם רואים, ברגע שיש לנו מונה ומכנה, מספיק לקחת את המונה ולהשוות ל-0. ברגע שהמונה מתאפס, זה אומר שכל הנגזרת מתאפסת. אז רק את זה אני אקח. x בריבוע מינוס 4x פלוס 3 שווה 0. אתם יכולים לעשות את זה במוד 5-3, כל אחד בדרך שלו. אני אפרק את זה רגע לטרינום. בסדר, זה צריך לצאת מינוס 4, ולכן, אין, זה בסדר. זה בסדר. כן, המכפלה נותנת 3, והחיבור נותן מינוס 4. אבל אתם יכולים לעשות מוד 5-3. התשובה של זה, זה x שווה 1, x שווה 3. אז יש לנו שתי נקודות קיצון חשודות. 1 ו-3. אני ארשום רגע, 1 ו-3. וזוכרים מה אנחנו אומרים תמיד? קודם תמצאו את ה-y, אחר כך תעשו טבלה. למה זה חשוב? כי לפעמים אני מוצא x שהוא לא בתחום ההגדרה ולא שמתי לב, לא שמתי לב. ואני אלך לעשות בטבלה, בטבלה גם אני לא אשים לב, כי אנחנו מציבים רק במונה. ואז אני יכול ללכת להסתבך בצרות. ברגע שאני אלך לפונקציה למצוא את ה-y, שימו לב, אם אני אציב x שווה 1 בפונקציה כי אני רוצה את ה-y, היא תגיד לי, היי, משהו לא בסדר, במחשבון יגיד לי. למה? כי זה מאפס את המכנה. אז אני מתעורר רגע, אומר, נכון, x שווה 1 הוא לא בתחום ההגדרה ולכן אפשר לפסול אותו. לגבי 3, כנראה שהוא בסדר, בואו נציב, 2 פחות 3 זה מינוס 1, זה 9, מינוס 6 ועוד 1. זה מינוס 1 חלקי, זה 3, 3 ועוד 1 זה רבע, זה מינוס רבע. כמובן שגם את זה מותר לעשות במחשבון. השלב הבא לעשות טבלה. מה אנחנו שמים בטבלה? את תחום ההגדרה ואת נקודות הקיצון החשודות. תחום ההגדרה זה x שונה מ-1, זה יהיה פה. ונקודת קיצון חשודה זה 3. נבחר מספר מפה, למשל 0. בין 1 ל-3 אפשר את 2, מימין ל-3 אפשר את 4. איפה מציעים? בנגזרת. איפה בנגזרת? אפשר לציב בכל הנגזרת, אין עם זה שום בעיה, או אפשר לציב רק במונה. ושוב אני אומר את זה, למה אפשר לציב רק במונה? למה אני יכול לציב רק במונה? כי אנחנו מעוניינים לדעת אם הנגזרת חיובית או שלילית. לא כמה שווה הביטוי, אלא אם הוא חיובי או שלילי. המכנה חיובי, כי הוא בחזקה זוגית, בחזקת 2. אז הוא יהיה חיובי. ולכן המונה ישפיע על הנגזרת אם היא חיובית או שלילית. ברגע שהיא תהיה שלילית, הכל שלילי. ברגע שהיא חיובית, הכל חיובי. אז אני מציב רק בזה, זה חוסך זמן. אז אני אציב 0, זה יוצא פלוס. אני אציב 2, יוצא מינוס. אני אציב 4, וזה יוצא פלוס. זה הנגזרת, זה אומר שהפונקציה עולה פה, כי הנגזרת חיובית. הפונקציה יורדת פה, ופה הפונקציה עולה. כמובן, 1 זה לא נקודת קיצון, יש לנו פה את הנקודת קיצון, זה מינימום, כן? מינימום, רואים שהפונקציה הולכת ככה. אז ביקשו מאיתנו לרשום תחומי עלייה והירידה, אני לא נוהג לרשום, אני מניח שכולכם יודעים לרשום, הנה בטבלן, פה עלייה ופה עלייה, וירידה זה x קטן מ-3, גדול מ-1. נרשום את זה, לא לשכוח. סרטט סקיצה של גרף הפונקציה,
נעשה את זה פה. אוקיי, שלב ראשון אני תמיד עושה אסימפטוטה אנכית. יש לנו אסימפטוטה אנכית X שווה 1. אסימפטוטה אופקית זה ציר Y, Y שווה 0. אחר כך אני אסמן את הנקודת קיצון. נקודת הקיצון זה 3, מינוס 4 זה פה. פה איפשהו זה 3, ומינוס 4 זה מתחת ציר X. אז אני עושה פה קערה כזו שיסמן לי שמדובר בנקודת מינימום. אולי אני ארחיק קצת. מינימום. הלאה, חיתוך עם הצירים. יש לי ב-2, 0, איפה זה 2? פה. כי פה זה 3, פה זה 1, 2 זה פה. ו-0, 2. עכשיו תראו, אין ברירה, פה זה מינימום, אז אנחנו הולכים, נכון? חייבים לעבור, זה חיתוך עם ציר X, מגיעים לאסימפטוטה אנכית, נצמדים אליה. אין עם זה בעיה. פה אני בא, אחד, אין לי חיתוך עם ציר X, אז לא לעבור דרך ציר X. שתיים, יש לי אסימפטוטה, Y שווה 0. אז מה עושים באסימפטוטה? Y שווה 0, נצמדים אליה. אז זה מסתדר לי משני התנאים. גם לא חותך את ציר X, אז אין לי מה לחתוך, גם אני יודע שיש אסימפטוטה Y שווה 0. בחלק הזה בואו נסתכל רגע. אין לי חיתוך עם ציר X, הנה החיתוך עם ציר X זה היחיד, זה פה. הפונקציה עולה והיא חותכת את ציר Y ב-2. אז איך אני אעשה? עולה, חותכת את ציר Y, הנה מגיעה לאסימפטוטה אנכית וחותכת. שימו לב, גם פה נצמדתי לציר Y, כי יש לנו אסימפטוטה Y שווה 0. אז זה השרטוט של גרף הפונקציה. אז אנחנו בסעיף ו' וזה הולך ככה. לפניך שלושה גרפים, 1, 2, 3. 1, 2, 3. איזה מהגרפים הבאים מתאר את פונקציית הנגזרת F-tag? מי מאלה מייצג את הפונקציה של F-tag, הנגזרת? אז כשאנחנו באים לשאלה כזו ואנחנו צריכים לבחור איזה גרף מייצג את הנגזרת, מה שמעניין אותנו זה אפילו לא הסרטוט של F-X. מה שמעניין אותנו זה הטבלה. אנחנו מסתכלים, אחד הנגזרת חיובית ואחד שלילית. זה מה שמעניין אותנו. אחד הנגזרת חיובית ואחד הנגזרת שלילית. הטבלה כבר עשינו את זה. הנה, אתם רואים, פה היא חיובית, פה היא שלילית, פה היא חיובית. אז תמיד אני מתחיל בקצוות. תסתכלו, בקצה הזה, הנגזרת חיובית. חיובית זה אומר שהגרף שלה צריך להיות מעל ציר X, בצד שמאל. הנה, מעל ציר X, הנה מעל ציר X, זו מתחת ציר X. זה אומר שהנגזרת שלילית פה וזה לא בשבילנו. אני אבדוק, לפני שאני אכנס לאמצע לחפש כל מיני דברים, אני אבדוק בקצה הימני. בקצה הימני היא חיובית. הנגזרת חיובית זה אומר שהגרף שלה צריך להיות מעל ציר X. זו בקצה הימני, כן? אנחנו בקצה של הפונקציה, בקצה של הנגזרת. היא חיובית, זה הגרף שלה מתחת ציר X. ולכן זה מייצג נגזרת שלילית באגף הזה, בחלק הזה. וזו, הנה, חיובית, הגרף שלה מעל ציר X. לכן זו מתאימה לשני התנאים. כלומר, היא היחידה שנשארה. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני מודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.